שלום, שמי אלישע האס, ויש לי הכבוד הגדול לשוחח היום עם ידידי פרופסור ישראל אומן, שכולם מכירים אותו, ואנחנו נרצה לנסות להבין קצת מהשורשים של המשבר העמוק שבתוכו אנחנו נמצאים עכשיו, כולל כל ההתלבטויות והבלבול שקורה היום סביב המצב הצבאי והמצב של החטופים במדינת ישראל. אבל לפני זה פרסומת אחת ואז נשוב. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. שלום, חזרנו, אנחנו עוסקים בשאלה של תודעה, ואני רוצה לפתוח בזה. שבוע שעבר הזמינו אותי לעשות הרצאה במכינה קדם צבאית. רציתי להראות לצעירים שם שמדינת ישראל היא לא מדינה ככל המדינות. שאלתי אותם, מי מהם הסבא רבא שלו נולד בארץ? היה שם אחד מתוך כל 50. כלומר, אנחנו במקום שהדור הקודם, או שני דורות קודם, הם לא נולדו במולדת. הם באו אל המולדת. זו תופעה נדירה בהיסטוריה. הייתי אומר שהיא כמעט לא קיימת. כלומר, אנחנו כאן במדינה שהיא לא צמחה בדרך הטבע, ולכן היא תלויה באידיאולוגיה, היא תלויה בתודעה. ואנחנו נמצאים עכשיו כבר אחרי 8 חודשים של מלחמה, עם סכנת השמדה, מלחמה קיומית, ויש לנו בלבול בתודעה. ואני שמח מאוד על ההזדמנות לשוחח עם פרופסור ישראל אומן, ואני רוצה לראות איך הוא רואה את השבר התודעתי שבתוכו אנחנו שרויים עכשיו. ישראל? בסדר, כן. זה באמת זה חמור מאוד, כן, זה חמור מאוד, ואני לא יודע אם נתקבל על זה, או איך נתקבל על זה. אבל בוא אני רוצה לספר סיפור היה לפני קום המדינה, היה ברית שלום, ארגון של אקדמאים, כן, ובראש הארגון הזה עמד פרופסור יהודה מגנס, שהוא היה הנשיא הראשון, נדמה לי, של האוניברסיטה העברית, והם לא רצו מדינה יהודית, לא רצו, כן, רצו מדינה דו-לאומית או משהו כזה, לא רצו לגרש את היהודים מהארץ כמו שמדובר היום, אבל דו-לאומית, לא מדינה יהודית. ואמרו לבן גוריון על קיום הקבוצה הזאת, ברית שלום, ושאלו אותו, מה אתה עושה עם החברה האלה? כן, החברה האלה יתרבדו את המדינה בדרך. אז הוא אמר, לא, הם לא יתרבדו, אני אבנה מדינה, והם ידברו את מה שהם ידברו, אבל זה לא יעצור אותי. אז הוא צדק,
כן, אני אבנה את המדינה, הוא אמר, והם יגידו מה שהם יגידו. הוא צדק, זה לא מנע את הקמת המדינה, אבל הוא לא צדק, כן. הוא גם צדק וגם לא צדק, מפני הצאצאים, הנכדים והנינים האידיאולוגיים והמקצועיים והרוחניים של החברה האלה הם תלמידי האוניברסיטאות היום, והם ואתמול, כן, לא רק היום ואתמול, והם מנהלים הם אלה שמנהלים את המחאות למיניהם, והמחאות הן למעשה מחאות נגד מדינת ישראל. לא כולם יודעים את זה, אוקיי? לא כל אלה שמשתתפים במחאות יודעים את זה. למשל, יש לי בת, כן, האיש שלה, כן, אני אוהב את המילה איש יותר מבעל, כן, האיש שלה, כן, קראנו בהפטרה של השבוע הקודם, קראני לא תקראי לי עוד בעלי, אלא תקראי לי אישי, כן, זה הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל. אז איש, כן, זה האיש שלה, הבן אדם שהיא נשואה אליו, הוא חזק בתוך תנועת המחאה, הוא היה במחאה נגד הרפורמה המשפטית, והוא עכשיו עונד כזה, נו, מה קוראים לזה, סרט, כן, צהוב. אגב, היום ראיתי באוניברסיטה העברית, כאן, בקמפוס האוניברסיטה העברית, יש דגל ישראל, שהסרט הצהוב הזה, הוא בתוך המגן דוד בדגל ישראל. שמשנים את דגל ישראל, מוסיפים את הסרט הצהוב. אז הוא עמוק בתוך תנועת המחאה, אבל הוא ציוני, כן, הוא לא, אני חושב שהוא לא מבין מה הוא עושה, אבל, ויש הרבה כאלה, יש הרבה מאוד כאלה, אבל בעיקרון תנועת המחאה היא אומרת שאין לנו זכות בארץ ישראל, כן, ובאמת קשה להבין מה הזכות שלנו בארץ ישראל, בדיוק כמו שאמרת בהתחלה, זה משהו יחיד בעולם, יחיד במינו, כן, זה, אין משהו כזה, אין משהו כזה בעולם, אבל דווקא בגלל שאין משהו כזה, כן, אז אנחנו צריכים להבין מה זה, כן, ואני חושב הציונים הראשונים, כן, עוד לפני בן גוריון, כן, של המאה ה-19 ואחרי זה, כן, הם גדלו בבתים יהודיים, כן, בתים מסורתיים, אפילו דתיים, רחמנא ליצלן, כן, והיו ספוגים ברוח היהדות. אם לא להגיד רוח התורה, אז אני אגיד רוח היהדות, כן. אבל זה מה שבן גוריון לא הבין, אז במרוצת השנים, מאז 48, כן, זה עכשיו מתקרב ל-80 שנה, כן. אז לא מלמדים בבתי ספר חילוניים, לא מלמדים מה זה יהדות, וכל הניסיונות להנחיל את היהדות להרבה מהעם, כן, כשלו. ולכן
אנחנו נמצאים במקום, אנחנו נמצאים, האנשים לא יודעים למה הם נמצאים. אז כאן הזכרת את, איך הם נקראו? ברית שלום. זה היה מיעוט קטן, ובן גוריון ידע שבני דורו הם כולם חדורים ברוח, בזהות היהודית. הם לא שמרו שבת, אבל הם לא יכלו לבטל את הזהות שרכשו בבתים שלהם. זה היה הדור הראשון. הטעות שלו, או של הדור שלו, הייתה שהיה להם אשליה שהם יגדלו את היהודי החדש, שהוא יהודי אתני, וכאילו הם הניחו שהזהות היהודית תעבור לדור הבא, אבל הם שכחו דבר אחד, זהות תודעתית זה מור רשע ולא תור רשע, וכמו שאמרת, הם לא נתנו חינוך יהודי, לא טיפחו את הזהות היהודית, ואז האשליה של היהודי האתני שהוא יעמוד במשימות המיוחדות של קיום המפעל הציוני, התרסקה במלחמת יום הכיפורים, שבעצם אמרה לנו, אתם כמו כל הדורות הקודמים בעם ישראל, ותצטרכו להתמודד על קיומכם כמו הדורות הקודמים. ואז לתוך החור שנוצר, התחילו לחדור הרוחות האחרות. וכמו שאתה אומר, הדור הזה לא רצה מדינה יהודית, וזה לדעתי השורש של התהליך של המחאה, שגרמה בלבול גדול מאוד בתוך הציבור כאן, ועכשיו אנחנו עומדים, כשאחרי 8 חודשים של מלחמה, עם אני לא יודע כמה בני ערובה שהם משמשים לסחיטה פוליטית, צבאית, מדינית ורגשית של עם ישראל, ואנחנו מגיבים בצורה רגשית עם הדגל שפס אחד שלו תכלת ופס אחד שלו צהוב. לדעתי יש כאן 2 בעיות בתוך הדגל הזה. בעיה ראשונה זה שלא מבינים שמשא ומתן שעושים עם סחטנים, עושים אותו לא בצורה רגשית, ולא בהאדרה של הכמיהה שלנו בכל מחיר לשחרר. הדבר השני שהוא חמור לא פחות, זה זלזול בממלכתיות הישראלית. כלומר, בזלזול בעצם התשתית הממלכתית של מדינת ישראל, שהם הופכים את הדגל למין דבר שאפשר לעשות בו מה שרוצים, לא דבר שלא נוגעים בו. אז בתוך המצב הזה שאנחנו נמצאים עם הבלבול ועם חוסר מוצא לכיוון של גמר הסחטנות וניצחון, איך אנחנו מתקדמים? טוב, אני את הדגל הזה עם פס אחד כחול ופס אחד צהוב עוד לא ראיתי, כן? אז זה עוד מחכה לי, ראיתי כמו שאמרתי דגל עם סרט צהוב, הסרט הצהוב המקופל, מקופל בתוך המגן דוד בעצם, אז יש גרסאות שונות של אותו דבר. אני חושב שלא רק שהקמפיין הזה, שהצהוב, הסרט הצהוב, וכל הקמפיין של בעד החטופים, מאז תחילת המלחמה, זה למעשה לא רק שזה לא עוזר, כן? אבל זה ממש ממש מזיק לחטופים. אני לא מדבר על מאמץ המלחמתי. זה לא רק שזה מזיק למאמץ המלחמתי, אבל זה ממש מזיק והורג את החטופים. למה? אז כאן צריך קצת תורת המשחקים, כן. ותורת המשחקים אומר שהכי חשוב מה שבאמת ממריץ את הבן אדם
ואת השחקן ואת החמאס ומדינת ישראל וזהו. זה תמריצים, כן? עכשיו אתה נותן על ידי זה שאתה באופן פומבי, ואתה אומר שהחטופים זה הדבר הכי חשוב לנו, כן? אתה ממריץ את הצד השני, את האויב, את חמאס, אתה ממריץ אותם לא להסכים לשום עסקה, ולעמוד על תנאים בלתי אפשריים, וגם כשנותנים להם את זה, הם לא מסכימים, אוקיי? אז מפני שהם חושבים שהם יכולים לשחוט יותר, הם חושבים שבשביל החטופים הם יכולים לשחוט מי יותר, מה, כן? אולי 10,000 טרוריסטים בבתי הכלא הישראלי, אני לא יודע מה הם חושבים שהם יכולים לשחוט, שלא כבר הוצא להם, כן? אבל זה הם יודעים מפני שאנחנו, או אנחנו, לא אתה ולא אני, אבל המוחים למיניהם, הם העלו את המחיר. זה כאילו שאתה רוצה לקנות בית, אוקיי? אתה רוצה לקנות דירה. אתה, מטבע הדברים, אתה הולך לבקר בדירה. אז אתה מבקר בדירה, ואתה הולך למרפסת, ואתה אומר, אוי, הנוף מכאן הוא נהדר, כן, עוד לא ראיתי נוף כזה. ואתה הולך לחדר הסלון, ואתה אומר, אוי, חדר הסלון הוא גדול מאוד, כן, ואיזה יופי זה, כן, ואז אתה שואל, מה המחיר? כלומר, מה שקורה לנו... את לא יתנהג ככה, כן. וזה בדיוק מה שעושים, ויותר גרוע, אי אפשר לתאר כמה, ועכשיו אני אגיד משהו שאני לא בטוח, כן? אבל המוחים הם לא טיפשים, לפחות חלק מהם הם לא טיפשים, כן? וההנהגה, אני יכול להיות, אולי מוטב שאני לא אגיד את זה, אוקיי? טוב, אז... אבל המבן יובן. אז אם כך, השבר התודעתי וחוסר היכולת להתמודד עם הקושי של קיום מפעל ציוני בסביבה עוינת, מתבטא גם בחולשה של התמודדות עם הקושי הרגשי של ניהול משא ומתן רציונלי עם אויב קשוח שיש לנו כאן. כלומר, הקושי של הקיום שלנו מתבטא גם בחוסר היכולת לנהל משא ומתן חכם מול האויב, ואנחנו נמצאים בשבר שצריך קודם כל לתקן את התודעה ואת הקשר שלנו למסורת ולעתיד שלנו כאן, כדי שיהיה לנו כוח גם לקיים את המשא ומתן על החטופים בצורה הגיונית. והיום אנחנו כאן במצב שצריך לחשוב איך אנחנו ביחד עושים חשבון נפש וחוזרים לתנאים שהיו כאן, או לתודעה שהייתה כאן בעת הקמת המדינה בדור הראשון. אז תודה רבה פרופסור אומן, תודה רבה על הדברים המעניינים, ואנחנו נמשיך לנסות לשכנע את הציבור לחשוב על התשתית התודעתית שלו, וערוץ טוב בעניין הזה תורם הרבה.
תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור בדומה לאקטואליה יהודית למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.